רבנו כותב בספר המידות שעל ידי אחדות אנחנו נזכה לגאולה. אנחנו רואים שקודם כל יש יצרה מאוד מאוד גדול של פירודים בכל מקום, וצריך לדעת, כל הפירודים, לא משנה באיזה נושא, לא משנה באיזה תחום, שורשו זה בעבודת היצרה שמוסר את הנפש לעשות פירודים בעם ישראל. כי הוא יודע שככל שנזכה לאחדות, על ידי זה אנחנו נזכה גם לבניין בית המקדש. הפירוד והשנאה היה סיבת חורבן בית המקדש, האחדות והאהבה זה יהיה סיבה לבניין בית המקדש. מהי עבודתנו בזה? כיצד אנחנו יכולים לתקן את הדבר הזה? זה להתפלל על זה ולבקש כיצד אנחנו זוכים לאהבת אהבת ישראל. כיצד אנחנו יכולים לאהוב את השני? ואומר רבנו, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. היסוד של לתקן את השנאה ולזכות לאהבה ולאחדות, שזה שורש ובסיס לכל האמונה והגאולה, זה על ידי שאנחנו לומדים להסתכל בעין חיובית אחד על השני. דהיינו, לדון לקו זכות. ככל אחד מאיתנו יש בתוכנו שופט, אנחנו שופטים את הדברים, לשפוט לקו זכות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.